יצא לכם פעם לטוס לחו"ל ולתכנן לנסוע עם רכב ולהתמודד עם כל עניין השכרת הרכב, לחפש רכב מתאים, לחפש חברה מתאימה, עם כל החשדות וכל הפחדים, אחרי שמצאתם גם לחפש למצוא רכב מתאים, קטגוריה מתאימה, ולסגור מחיר טוב ותנאים טובים, ובסוף אתם מגיעים, קיבלתם רכב אחר, האנשים בדלפק לא נעימים, החזרתם את הרכב וחייבו אתכם על איזושהי מכה שהם טוענים שיש ובכלל לא הייתה, או שחייבו אתכם על ניקיון ברכב, או סתם אנשים היו לא נעימים, או קיבלתם רכב אחר והתבאסתם, וזה הרס לכם את הטיול. אני פה להציג לכם את המערכת המטורפת שלנו, שבאה לתת בדיוק את המענה לבעיות האלו. באתר סיקריטרי, באתר הסוכנות, תחת לשונית השכרת רכב, יש לכם השכרה ממקומיים, אתם מוצאים פה את המערכת שלנו, שפתוחה לכם בדיוק עבורכם, במיוחד עבורכם, מחוברת בלייב, לעשרות אלפי ספקים ברחבי העולם, במגוון יעדים פופולריים, רוב היעדים שהישראלים אוהבים, וגם תיירים מסביב לעולם. זה לא חברות השכרה, זה קונספט שונה לחלוטין, שבא לתת מענה אותנטי, חם יותר ויותר מסורתי, מאשר חברות השכרה המסחריות הגדולות. חבר'ה, אנחנו פה להרגיע אתכם, לתת לכם מענה. אתם מוצאים את הכל באתר שלנו, ואני כבר ידגים לכם את העוצמה של המערכת הזו שפיתחנו. אתם יכולים לראות פה את מגוון היעדים, להיכנס פה לכל היעדים שיש לנו. הולך לאחד היעדים שבהם קריטי רכב מאוד ספציפי, וזה גיאורגיה. ובגיאורגיה, כמו שאתם יודעים, מדינה הררית מאוד קריטי, לדעת מה אתה מקבל, לקבל את הרכב שאתה הזמנת, ורכב גבוה, לדעת שבעל הרכב או חברת ההשכרה היא חברת השכרה טובה, בן אדם טוב, שהוא לא עשה לכם בעיות כי נסעתם באיזה כביש שפר או whatever, או ייקח לכם כסף או כל מיני טריקים ושטיקים. חבר'ה, אתם פה, יש לכם את בר החיפוש, אתם מזינים את נקודת המוצא והאיסוף, כן, אתם יכולים לעשות גם one way מבין כל הכפרים והמרכזיים בגיאורגיה. אנחנו לצורך ההדגמה ניקח את טביליסי, בסדר? איסוף מטביליסי, החזרה לטביליסי ותאריכים. אנחנו לדוגמה ניקח את ספטמבר, בסדר? ניקח לדוגמה 14 עד ה-21 לספטמבר, ושימו לב, יש לכם פה את השעות, אנחנו נניח ונוחתים, רוצים לאסוף בשעה 1, רוצים כדי שזה יהיה עגול, נחזיר את זה גם בשעה 1, ונזרום לתוצאות. מה שאתם רואים פה זה את הפתרון שלנו לבעיה שלכם למעשה, ושל רוב התיירים מכל רחבי העולם. כל הדברים שמטרידים אותם זה עניין הדפוזיט, שלא יקחו להם ערבון, או לפחות לא ערבון גבוה, ושיהיה להם ביטול השתתפות עצמית, או לפחות אינשורנס מלא כלשהו, שיחזיר להם את הכסף, וכמובן חברה טובה, רכב טוב ושרי בעיות, ובגדול אנשים היו שמחים גם לקבל את מה שהם מזמינים. אז חבר'ה, יש לכם פה את כל הפילטרים הפופולריים, ואם אתם לא מספיק לכם הפילטרים האלה, אתם פותחים פה את לשונית הפילטרים, ואתם יכולים לבחור קטגוריית רכב. בסדר, אנחנו לצורך נסיעה בכבישי גיאורגיה נבחר רכבי SUV, ושימו לב מה יש לכם פה, אתם יכולים לבחור גיר, יכולים לבחור פה, לא בא לי ערבון, בסדר, אני רוצה no deposit, אתם יכולים גם תשלום, כן, תשלום עבור ההשכרה, אתם יכולים לבחור ללא כרטיס אשראי, לשלם השכרה עם קריפטו, לשלם עם כרטיס בלבד ובמזומן. פה יש לכם את רמות הביטוח, זאת אומרת, מכסה אתכם מבחינת צד שלישי, מבחינת פול וייפר וכו'. בכל מקרה, יש לכם פה קטגוריות ביטוח מאוד מאוד גבוהות ומשלימות, כולל מרכב תחתון, שמשות, מראות, פנסים, אביזרים, פנים הרכב, דברים שבדרך כלל לא מכוסים בביטוח CDW, הביטוח הפשוט יותר. בכל מקרה, יש לכם פה באמת פילטרים עוצמתיים, ואתם באמת יכולים לדפדף לכל אורך הדף ולראות את כל הפילטרים, כולל גם, יש לכם אפשרות להבזור למעלה, יש לכם פה אפשרות ממש לאיזה רכב יצא, מאיזה שנתון הוא יצא, כמה שנות רישיון צריך, לנהג, מה גיל הנהג, במפלדון, אתם לא לבד, רוב המזכירים פה, יש להם את כל השירותים המקיפים. בכל מקרה אנחנו לצורך ההדגמה ניקח רכב SUV מקטגוריית SUV ללא דפוזיט, לא רלוונטי לנו עניין התשלום כרגע. אתם יכולים גם שימו לב לבחור פה את הדפוזיט, את הכמות, זאת אומרת של הסכום עצמו, וכמובן אתם יכולים לבחור פה אם זה הנעה קדמית, אחורית, 4x4, אז שימו לב, אני אקח אתכם לקיצון, בסדר, ואנחנו נבחר 4x4, זה לא כזה קיצון, אבל אני אראה לכם, יש לכם אגב גם ציוד נלווה עם הגג של הרכב, ציוד חורף, כן, יש לכם רוף רק, יש לכם כן, ציוד אלקטרוני, אתם יכולים להביא כמובן לאסוף שם בוסטרים או כיסא בטיחות, אתם יכולים כמובן וי-פיי עם הרכב, סים קארד, סקי, כן, תראו, יש לכם פה המון תוספות,
וכמובן אתם עושים פילטר, מכילים את הפילטר ומקבלים את התוצאות עבור כל מה שהכלתם שנמצא פה. שימו לב מה אנחנו רואים, אתם יכולים פה לעשות פילטר מהגבוה לנמוך, מבחינת המחירים כמובן. תראו את המחירים חברים, אנחנו מדברים על 8 ימים, כן? 8 ימי השכרה, תראו את המחירים, זה מטורף כמה זה זול, ואתם רואים את התמונות? כן, זה התמונות של הרכב שאתם הולכים לקבל, אתם ממש ככה רואים את הרכב, את המצב שלו, מה שאתם הולכים לקבל, את השנה שלו, כן, כתוב לכם פה ממש בפנים את הנתונים של מה שנתון, גיר וכו', כל דברים שרלוונטיים לכם. כל הרכבים פה הם כמובן בקטגוריית 4x4, אז אתם פשוט יכולים גם לראות מה רמת הכיסויים שלכם, ושיש לכם פה אישור מיידי, אלה הדברים שבאמת חשובים שתדעו, ביטול חינם, ללא הגבלת קילומטר, אישור מיידי, אפילו ברובם הם לא דורשים כרטיס אשראי, וכמובן יש לכם לייבל פה בגדול שכותבים לכם שלא צריך ערבון, לא צריכים את הערבון שלכם, כבר מבוטחים ומספיק ביטוחים כדי שהם לא יגבו מכם את הערבון. אז מה שנותר לכם זה רק לבחור את הרכב שלכם, מה שאתם מוכרים פה זה מה שתקבלו, בסדר? זה ההבדל במערכת הזו, ויותר מזה אתם רואים פה גם דירוג, כשתיכנסו בפנים אתם תדעו מי המזכיר שלכם ואתם תראו את הדירוג שלו. שימו לב, גם יש לכם לפעמים לייבלים של הובלת הרכב בחינם לרחבי העיר, למלונות, כלול. הביטוח קוברש פלוס שהוא טיפה יותר נרחב, לא כלול. פה לדוגמה כן יש לכם בייסיק כלול, אבל תוספות שאתם יכולים עד הביטוח המקיף ביותר. אז אתם בוחרים את הרכב שלכם, אנחנו לצורך הדוגמה ניקח פה איזשהו רכב שכן נוכל להוסיף לו ביטוח כדי שתראו, הנה נניח לדוגמה את הסובארו קרוסטק, קפצת לכם לדף, וכל רמות הביטוח האפשריות, שימו לב, עולה לכם פה את התמונות של הרכב, אתם יכולים לדפדף, לראות איך הוא נראה, קצת להעריך את המרחב שבו, את המטען, ביטול חינם, ללא ערבון, בסדר, זה אוטומט, מנוע 2000, שנת 2016, כן, יש לכם חיבורים של אוקס ובלוטוס, ויותר מזה, יש לכם פה ספציפיקיישן, המפרט הטכני שלו, נהגים שיכולים לנהוג, אין הגבלת קילומטר, כמה ותק נהיגה, שימו לב, אתם רוצים פול קובר, מה הוא אומר? למעשה כיסוי על כל הנזקים האפשריים, ושימו לב, אתם no driver liability for accident related damage, כל מה שהוא כולל נזק מתאונה, אתם, זה מבטל לכם את האחריות, כן? מבטל מכם בכלל את הכל, אז מומלץ מאוד להוסיף, פה אתם מקבלים למעשה צד שלישי ו-CDW המורחב, אבל זה עדיין לא מבטל לכם השתתפות עצמית, פה יש לכם ביטול של ההשתתפות עצמית, כן? no driver liability, אז גם אתם יכולים כמובן לעשות השוואה של הביטוחים, דמים, כל השמות, כל הביטוחים, אז זה מה שאנחנו בחרנו, של התקופה, עולה לכם $35, אז שימו לב, third party liability, שזה למעשה צד שלישי, אתם מכוסים, אין ערבון, no deductible, אין השתתפות עצמית, שימו לב שאתם גם מכוסים בהשתתפות עצמית בשאר הביטוחים, אז אתם יכולים להיות יש לכם פה עוד אפשרויות להוסיף, כיסא תינוק ובוסטר ונהג נוסף בחינם, וכרטיסים וציילים וחבל, מסטיה או שגולי, לנטקי, שזה החבלים הגבוהים, שם יש בחורף שלג כמה מטרים, ובוץ באביב, וחבר זה הרים בגובה של כמעט 6,000 מטר, זה פארק לאומי מי שלא היה מומלץ מטורף, ושם כמובן אתם צריכים בשביל להיכנס לשם רכב 4x4, ולשלם עוד כסף בגדול, אז יש לכם פה את האופציה הזו, יש לכם פה גם הסבר, אז אתם באמת free mind, יכולים, באמת, אתם שולטים בהכל, הם גם פחות גרדים מבחינת עכשיו להציג לכם, אל תיסעו פה, אל תיסעו שם, ושימו לב, סך הכל זה המחיר, זה מטורף, זה פשוט לא נורמלי, 14-21 אנחנו מדברים על 7 ימים מלאים של השכרה, וזה המחיר, זה פשוט, איפה ראיתם דבר כזה, באמת, תהיו כנים, שימו לב, התשלום עכשיו הוא התשלום רק עבור שריון, זה מה שאתם משלמים עכשיו, ובמקום אתם משלמים את זה, עכשיו אתם לא באמת, אתם יכולים לקחת דולר, אתם יכולים לקחת מטבע המקומי, כן? את הלארי הגיאורגי, ולקחת את הסכום הזה, אחרי זה שימו לב, יהיה לכם אפשרות ליצור קשר, כמובן אתם יכולים לשלם בכרטיס אשראי ובגוגל פיי, פה שנייה יש לכם מסך סיכום, אתם יכולים להוסיף פה עוד תוספות על ידי הפלטפורמה, זה לא קשור לבעל הרכב, זה על ידי הפלטפורמה, כל מיני תוספות אתם יכולים, איפה האיסוף, אז פה יש לכם אופציה לשדה, כן, או לשדה, או בעיר, או במשרד הסוכנות, אז אתם בוחרים את השעה שלכם, תשימו לב שיש לכם פס כתום, זה המחיר עולה, כי זה שעות שהן לא שעות עבודה, אבל עדיין אפשר, פה אתם ממלאים את הרכב, פרטי הנהג, ושימו לב, איך אתם רוצים שהוא ייצור איתכם קשר, וואטסאפ, מעולה, הוא ייצור איתכם בוואטסאפ, ויותר מזה, אתם כבר תקבלו מיד אחרי הזמנת הוואטסאפ שלו, ותוכלו לשגע אותו, פשוט דבר איתו,
בגובה העיניים. תקשיב, אנחנו הכי טוב אוהבי ישראלים, אז אתם יכולים ממש להזמין מהם וליהנות מגמישות, מזה שאתם מדברים עם בעל הרכב ומקבלים מה שאתם רוצים, אין הפתעות בהחזרה, מה שתקמתם זה מה שקורה, מקבלים הנחה, מקבלים אפשרויות שאתם לא תראו בשום מקום, והכי חשוב זה שכבר המחירים הם מחירים ממש הזויים, אתם יכולים לבחור רכבים מכל סוג, כולל 4x4, כולל אם תרצו פתאום איזה רכב ספורט או משהו מטורף, יש פה הכל, באמת ברמות הכי גבוהות שיש, ההראה שלכם. אז חברים, מקווה שעניתי לכם על אחת הבעיות הגדולות לתיירים בחו"ל, מאחל לכם שתצליחו, תהנו, ויאללה, אז אתם מוזמנים בכיף ובאהבה להירשם לאתר ולהתחיל לבצע הזמנות וליהנות ממחירים מטורפים והשכרה שלא הכרתם. ביי ביי.